קיוביטל טאנל סינדרום, תסמונת התעלה הקיוביטלית. התסמונת מערבת את העצב האולנרי אשר מעצבב את הגפה העליונה. העצב יוצא מחוליות C8, T1, עובר מתחת לבית השחי, דרך המרפק בצידו הפנימי, בתוך תעלה קיוביטלית באזור המרפק, ומסתיים באזור של הזרת והקמיצה. כתוצאה מתהליך דלקתי שיכול להיגרם או מטראומה או משימוש יתר, נוצר לחץ על העצב, וכן שינויים מבניים בתוך התעלה הקיוביטלית אשר מונעים את ההחלקה הטבעית של העצב בזמן תנועת הכפיפה והפשיטה. המאפיינים של הסינדרום הם 1. כאב באזור המרפק, 2. נימולים בזרת ובקמיצה. במקרים קשים יותר יש חולשה בשתי האצבעות הללו, ובמקרי קיצון יש ממש עיקבות של הזרת והקמיצה במצב הזה. מלבד הכאב באזור המרפק והנימולים באצבעות בזרת ובקמיצה, יש שני מבחנים נוספים שעוזרים לנו לזהות את התופעה. 1. זה מבחן תניל שבו תופחים על העצב באזור המרפק, מה שגורם לזרמים לכיוון הזרת והקמיצה, ומבחן כפיפת המרפק שבו מחזיקים את המרפק בצורה מכופפת במצב סטטי למשך דקה, ומי שסובל מהסינדרום ירגיש כאב באצבעות ובמרפק. כאמור, הסינדרום מערב תנועה של כפיפה במרפק, ולכן נמצא את הסינדרום הזה בקרב אנשים אשר נמצאים זמן רב או עושים תנועות רבות של כפיפה במרפק. למשל, אנשים אשר מדברים הרבה בטלפון, אנשים שנשענים במרפק שלהם על משטח קשיח כמו עובדי משרד, או ספורטאים שעושים פשיטה וכפיפה במרפק כמו מתאמנים בחדר כושר. כמו כן, מי שיש לו תנועה של ולגוס טבעי ביד, פגיע יותר לתופעה. ישנם מספר טיפולים שמרניים בקיוביקל טאנל סינדרום. מודעות למנחי זרוע שמחמירים את הבעיה והימנעות מהם, כלומר להימנע מכפיפה מרובה במרפק. שינוי אגרונומי של סביבת העבודה, כלומר להימנע מלהישען עם המרפקים על משטח קשה. קיבוע של הזרוע במהלך השינה בלילה, פיזיותרפיה ושימוש בתרופות אנטי-דלקתיות לא סטרואידיות. בנוסף, ניתן לבצע מספר תרגילים בטכניקת החלקת עצב נרב גליידינג. בטכניקה זו אנו מניעים את העצב בתוך התעלה, ובכך אנחנו מונעים הצטלקות של הרקמה בצורה לא טובה, מחזירים את התנועתיות של העצב ושל הרקמה הסובבת, ומשפרים את זרימת הדם לאזור. בטכניקה זו אנו מעלים עומס על העצב במפרק אחד, ומורידים עומס מהעצב במפרק השני. הדרך להעמיס על העצב זה על ידי הטיית הראש כנגד היד הפגועה, הרחקה של הכתף, כפיפה במפרק המרפק, וסופינציה ופשיטה של כף היד. בצורה הזאת העצב מורח לכל אורכו, ונוצר לחץ על העצב ומחושים באצבעות. אך בתרגילי החלקת עצב אנחנו מבצעים העמסה במפרק אחד והורדת עומס במפרק אחר, וכך אנחנו לא מעמיסים על העצב. להלן מספר תרגילים. תרגיל ראשון, במצב הזה יש לנו עומס בכתף ובכף היד, ואין עומס במרפק. כאשר מכופפים את המרפק, אנחנו מעלים עומס במרפק ומורידים עומס מהכתף. אותו תרגיל ניתן לעשות הפעם קדימה. תרגיל נוסף, מרחיקים את היד ומתאים את הראש לכיוון השני. כעת מעלים פה עומס, כאן אין עומס,
שוב פעם, מעלים עומס בצוואר ומשחררים. התרגילים האלה ניתן לעשות 10 פעמים כל תרגיל, 3 פעמים ביום, ובנוסף ניתן לבצע את התרגיל הזה של פשיטת אצבעות ושחרור מספר פעמים ביום. כמו כן, מכיוון שיש חולשה בכף היד, ניתן לבצע תרגילי כפיפה ופשיטה של כף היד עם משקוליות, עם משקל נמוך, כ-20 עד 30 חזרות, 3 פעמים בשבוע.